משולבת, שומע את יירוט? היטב. אוקיי, אנחנו מיד מיושרים על 1-1. תודיעו שאתם מוכנים. מישהו יודע כאן זה? איפה אנחנו נמצאים בבסיס? חולנו 33? כן. מימיננו 27. אוקיי, אז נתחיל. נתחיל לסיל 33. ניר, שומע? שומע. ניר שומע, כן. אחד מסיל. זה ה-251, מה השני שלי? אוקיי, אחד יותר. יירוט מיושר ומוכן. טוב, יירוט, אתם רשאים ואנחנו מיד מתיישרים עד 3-3. בסדר גמור, תיקח 3 דקות אחרינו בבקשה. שלילי, הם רוצים 3 דקות אחרינו. מבנה... אחד מתיישב. שתיים מתיישר. הם אמורים נגד התנועה. הם אמורים ככה. לא, אנחנו לא, כי הם מיושרים על 2-7, הם אמורים אחרונים עד. תגיד לו 8:14 שימרי, אני יודע. תודיעו מוכנים. 3. 2. ארבע מוכן. איפה אנחנו ממרים במקביל 2-7, גם אמרות שם, תבדוק מניר. בלו 3 מבלו 2. מבנה בלו 3 מבלו 2. כן, אנחנו נקרא יירוט ואתם משולבת, שומע? לא, אתה בלו 1, אבל בסדר. בלו 3 שומע. אנחנו מיד נמריאים על 3-3, תוכלו להמריא אחרי שאין זה. אז אנחנו נשארים 2-7, אנחנו נטפס לגובה אחרי הרע. מגדל רמת דוד, רביעיית F-16, ממריאים על 3-3. אחד רץ, יבש. אחד באוויר. ארבע. שתיים באוויר.
שלוש באוויר. ארבע באוויר, רביעה באוויר. קשר אני עם אלה שלפנינו? עליו. אוקיי, הורדתי את החיילים. יופי, עכשיו פגעתי... פגעתי רק בשתי מסעיות ולא לקחתי טוב סיבוב. בקיצור, אני לא שמיש. יש עוד שתי מסעיות, אבל אפשר להוריד אותה מהר. אוקיי. אז אתה טס עוד פעם? כן, אני אוריד אותם. כשתגיע, טוב, אני מזיז את החיילים. אוקיי. מבנה עירות יהיה בגובה 25. איפה הכי קרוב עם אפאצ'י? איזה בסיס יש לו? נקורה? כן. בלו שתיים קיבל. מבנה מיקום? שתיים מאחורי זה. זה גמור. שלוש מקביל לשתיים. מימין. אוקיי, אני 330 קשר מאיץ. שבע מעלות מעל... שמונה מעלות מעל האופן. שלוש מאות קשר. מוריד לטיפול של 5 מעלות, 309. אוקיי, אני גם אמרי מ... לא, הכי טוב מנבטיה. יש, אבל אין שם מסוקים. טוב, אני אמרי... אני גם אמרי כי יש עוד שערה שירצה מצור. אוקיי, אני בפול ספיד לכיוון שלא יספיקו להגיע. ממרי לנקורה, אם ראיתי מה נקורה. אני מבין שאתה נפשת... אוקיי, גם אני אחריך, אם יש עוד מסור. אני אמשיך בכיוון צפון מדויק, אתה יכול לעשות טסט. ויובל ארבע? מן השני פתוחים מצד מאוד. אני האחרון כרגע. 25 מתיישר. טוב, עוברים לנו צדיק שלוש. דניאל, תחתוק דניאל, תחתוק בפנימי, אתמול אני אתן... אוקיי, לקחתי מסוק. קודם בממרי, אחרי זה נעשה דאטל אם צריך, אין זמן. משולבת הנתיב על ה-S8 פתוח, מציע שתזדרזו... אני אספיק לתפוס אותם. גם אני רואה את פיליפ ואת אילן באזור עם ה-F15. כן, הם רק מגינים, אבל יש עוד טנקים שמגיעים... קיבלתי מספיק, קיבלנו מספיק. נוריד אותם. המראות בגובה שתיים גם אותם נוריד כ-30 מייל צפונית העניין הוא שלא הלכתי עם תותחים ועדיף את הטנקים לעמוד לעשות להם מערב עם ה-CPG כן, כי זה על החוף זה קל לזהות אתה עומד ויורד בהם טוב, בואו נראה אוקיי טוב כולם נשים נוצדיק 6? קרס ליד ECS, עוד פעם. לחפש את ה-S8. כן, לא יודע למה זה עושה. מי שאוויר אוויר נקי, שיהיה באוויר אוויר.
אמיר ואני אוויר קרקע. לעשות פנסין? פנסין עוד חצי דקה. אוקיי, גובה 6 יש לנו. יש, כולם נועלים עליו. מבנה בלו שלוש שתקיפה מתרחים בכיוון לבלו של חמש, תודיעו שאפשר לעזור לנו. יש לי טייסת שמונה? זה שתיים וארבע, קחו... ארבע ושלוש אני מעט, אני עוקפתי את אחד. למה אנחנו איתים כל כך ב-250? נזרקתי. אוקיי, אני אקח הובלה. קיבלתם נזרקתי? כן. זה היית הייתי. כן, אני רואה את ה-S8, אבל אני לא בטוח. אני צד ימין שלך, דניאל אתה צד שמאל, נכון? תראי. תמשיכו. אמיר, אתה מוביל. מה כל סיין שלנו? בלו 2, אתם נקראים גם משולבת. ולמי אני צד? ולמי אני צריך לפנות? כאילו מי... בלו אחד שזה ירות וניר הוא התקיפה. בלו שלוש. שלוש. תחפש בעדיפות את ה-SA8 בנונצליק 6. כן, מצאתי אותו. יפה מאוד. אז ברגע שתתארגן, תשמיע אותו. יש לנו מספיק ל-SA8? מספיק מה? יש לי שתי JW. צריך עוד? אפשר לחזור לנתיב וירות מ... חיובי, חיובי, כל הזמן להיות בנתיב. מבנה פנסים. יש מטרות מזרחית ל-SA8 המזרחי ביותר, אנחנו לוקחים לשם כיוון. בנו 100% אנחנו חוזרים לנתיב, מביא תקיפה חוזר לנתיב, נוצא לי כמה. משולבת, לתקוף בבקשה את ה-SA8. שתי דקות להטלה. בוא נעשה לו... שלוש, קרבלה. כן, זה עדיין לא מפסיק, אנחנו צריכים עוד כימות. מה צריך להוריד? 08, כמה 3 יחידות. וואו. לא, רק אחד, רק תמצאי. שימו לב שעה 2, אתם עושים באוויר. קיבלתם להשמיד רק תמצאי? רק זה שבראייה קצנית. תשמידו רק את האמצעי, רק את זה שבריאק. קיבלנו. אוקיי, סמס מוכן, מוכן. אוקיי, אני רואה שהירות נעולים עליהם. אוקיי, אני עוד דקה, אני צריך, תחפו עלינו. עליי. אני בטוח. עיניים עליך, אני צד ימין שלך גבוה. דני, תעבור את עצמו. אני אשלוף מה שאני שמירו, בוא נעיף. לאן לצאת אחרי ההטלה? אנחנו יוצאים אחר כך להמשך נתיב. המשך נתיב, פשוט הם הולכים אחרי המיירטים.
שמרו 15 מייל אחרים. אז אני אגף מערבה. אני רוצה לבוא מעל השמונה. אתה מהרתים עוברים מעלינו כמובן? אוקיי, יש שלוש פיקל יוצא שמאלה. אוקיי, אני יוצא איתך שמאלה. דני, איפה אתה? טיפה מאחורי כאן בצד השמאלי. שמונה פעיל, הוא מחפש אותנו. דיווח תוצאות רסן שמונה. שתיים, אתה לה שמה דסי? איזה כיוון? תצא מזרח אחר כך. יש לי עוד אחד, אוי. תעדק את הפנייה ותצא מזרחה. תעדק פנייה, תצא מזרחה. יש פגיעה ב-8 בבסיס אני... כן. כיוון דרום, ממשיך פנייה. כן, יש לנו מבנה, בואו נרד למטה, אנחנו חולקים מבנה בגובה שלהם. למטה קצת. כאילו 2 יורדים גובה 17. של גובה הולך דרומה. אוקיי, מה עכשיו? להמשיך? בוא לנתיף, אנחנו נקה את הנתיף. בוא נלך לנתיף, תחזור לנתיף. לא לעבור מעל איתי 8 מזרחית. קיבלתי מטפס גובה 20 פחות. את השמאל שלך, בפנימי. אוקיי, נתחיל את התיישרות הדינה. הרי מישהו קל את הסף אם מוציא חזרה, אנחנו נראה. בקצר את הטווח, 30 מעלות שמאלה. אחד מסתברים? אמיר, אמיר, בוא נמשיך עם המבנה של תקיפה הם מלפנינו, בוא ניתן להם גיבוי. אוקיי, בוא, ויפוינט 7. יש מבנה עירות, יש חודר? יש חודר לכיוון התקיפה? נחפש חודר. עירות מסובך בקרב. אמיר, אתם מסתדרים? אתם רוצחים אותנו? שאנחנו נותק מגע מערבה? אנחנו איתך, עוזרים לך. לא להיות שם מתחת גובה 22-23. אוקיי. מה זה גובה 39? בא לכיוון קריית שמונה. משולבת ותקיפה. משולבת ותקיפה, אנחנו מסובכים בקרבות, אתם כרגע לעצמכם. קיבלנו, אנחנו מלמיכים גובה נמוך, צדיק שבע. קיבלנו.
קירת שמונה, רגע איפה אנחנו? ניכר מעליהם, אמיר, ניכר מעליהם בגובה גבוה. יש לי טיים, אבל כרגע אנחנו, אתה יודע, כמו טיים. בסדר. אוקיי, מגיח ממזרח... הוא עדיין בקרב איתה. טוב, דלק, מה המצב? מיכל מרכזי אני זורק. 10-700. זה רק בידון, אמיר, אתה? חיובי, חיובי. חולק אותך על האף. הוא, אתה מהיר, אני 360. 380 ובסם שם. דני, אתה בקטע למיר, נכון? אני בצד שמאל. אוקיי, אני צריך להבין. היה לי משהו משמאל. אתה רואה את זה? כמו זה אני. לא, לא, תסתכל בדאטה לינק. כן, משהו מגיע. כן. רחוק 40 מעל, גובה איפה, שום אמרי רק. תשאי עם החבר'ה שלנו. צריך להתייחס? חיובי חבר'ה, שלא יטריד את ה... אבל אל תכנסו לאמץ, אני יוצא אליו, אמיר. בואו כולנו יוצא אליו. יש להם חברים ב-RWR, מה יעשו? רגע, רגע, בואו נמשיך קדימה איתם ונחכה שהם יתקרבו. יש שם שתיים, יש שם שתיים. טוב, אז בואו נפתח, אני פונה, פותח שמאל החזק. פותח שמאל החזק. טוב, בזאת של הקטע. 21, 21. זה מיג 21. משולבת, קופצים עליכם ממערב. משולבת, קופצים עליכם ממערב. זה תקיפה, אנחנו הולכים עליהם. לא, תקיפה, אל תלכו עליהם, זה המשולבת הזה. תקיפה, תיכנס לתקיפה שמשולבת אליך עליהם. אלון, כבשו כבר את... הנקודה, נצור. תקיפה, לכו תתקפו, אנחנו נעזור לכם. אנחנו מנתקים מגע, אנחנו מנתקים מגע. תקיפה, תנתק לכיוון 1-5-0. אנחנו נחלוף אתכם ונלך לקרב. אנחנו כבר מסובכים איתם. לא שומע אותך, אלון. אוי, ניר, ניר הזה. יש לך בעיה ב-PTT כנראה או משהו, אני שומע רעש כזה מרחוק. תנסו, תורידו. שימו לב שאתם בתוך האמת SA2. ממליץ לתקיפה לנתק מגע, אל תזכו. לא, אתה לא נשמע טוב, בכלל. בקושי אני שומע. תקיפה, תנתקו ל-150. בכל אופן, אוקיי, יובל, אני מדבר. יש איום על נבטיה, ואני ניגש לכביש להוריד את השיירה. פוק 2? תשגר, מי שיש לך תשגר. אין תוצאה. דניאל, יכול לגבות אותי? אתם רואים את האלמנטים גובה 22? אני בא. תוכנית מזרחית למטרה? חיובי, זה בתוך האמת. בסדר, אמרתי. רצו שאתה... אנחנו לא ניכנס לשם, היינו יותר ארוכים. אחד... אתגייג' אפנסיב, יש לי 10-2. אלומיג 29. אנחנו ננסה למשוך את המיג 29 צפונית מזרחית למטרה. אני אקטיבים יציאה. דרום, עכשיו אני מערב. ימינה עד 0-9-0. טוב, בוא נתאפס, כן? אתה יכול לקחת גובה 9? אין לי אותו, אני אגמתי.
ניר נתנפתי פה, ניר זה לא עבודה שלו, הוא נתנפתי. בוא נתקע, ניר, ניר, דבר איתנו, זה נתקע. יאללה, 1-8-0. בוא תצטרף אלינו בפילפי בבקשה. בוא נחזור לנתיב, ניר. קצת תקשב, אחי יובי. יש להם מעסקים משהו מצפון מזרח שם, גובה 22, 33. אמיר, בוא לנתיב לגובה, זה רואה פה אינטר. קיבלו אחד, שומע? כן, כן, אני בא. חווה, תגבו איתם. מישהו שומע אותי בקשר? אתה על הירוק, תעבור לאדום. מה זה האדום? אני הלכתי לנתיב, חזרה לנתיב ל-Waypoint 6. קיבלתי. Waypoint 8 זה הבונקרים. כן, דניאל, תאגף ל-8 עכשיו. אני גובה 22, כיוון Waypoint 8, חלפתי 7. פייק נגיד 29. פולקי 2 גם, שבוע נמוך. יש פייק 29. הוא הולך עליי בגובה 21, אתה תפנה עכשיו 60 מעלות ימינה, תעשה 90 חצייה. רגע, מה התפקיד שלנו בעצם? אתם בודקים שאין אדומים נוספים שמקריבים את התוכנית. מגבים את הירוק. אגב, יש לי ג'יידם אחד, הוא עושה משהו? אמיר, תעבוד עם ג'יידם. יצאתי מזרחה, יצאתי מזרחה לגיבוי של ניר, של כלו אחד. בסדר. אוקיי, אני אגבר אותך, יובל, אני אגבר אותך. רק לא לעשות את זה בתוך המט. הולך להטיל על בונקר אחד. גובה 12, ירוק להתפרצץ. לא אחד להתפרצץ, תבדקו תשע. User disconnected from your channel. איך אני מזהה את הבונקר? יש לנו גובה 6, יובל. בונקר ירוק בין המסלולים. User joined your channel. אוקיי, אני ב-8, אני מחפה. זהבי, שומע עכשיו? כן. דחיפה, שימו לב. רגע, רגע, תן לי, אני טנקי מתקרבים. לא, אין בעיה, בוא רק בדקתי. זהו, תמשיך. דניאל, אותי או שאתה בקרב? אתה רואה את המיקרו? בוקס 2 על המיראז' הזה, לא נסתבך איתו. אחריי. ניר הרס, לדעתי. צריך להסתבך עם מיגים. יפה. אמיר, מה איתך אתה בא? לא, מי שהרס זה מי ששיגר על הראשון, ולא מתואם. אבל מסכים איתך. ראיתי שתי דקות, אז הטלתי, אבל עוד לא הגיע פצצה. בונקר אחד יש לך. מאוחר מדי.
אחר, אני התרסקתי על המסלול, נגמר לי הדלק. זה עליו כבר טיל. שתבוא בארבע, אני הולך עליו. שתיים אחריו, בעירות. תתאמו את זה רק עם העירות. דני, אדבר איתי, דני. אמיר. יש לי גובה 3, אני גובה 9, 10. פייפל. אני יותר חוב, כן. דניאל לפניי, או יש לך 2, דניאל. תפסת את השיירה הקרובה? כן, כן, זאת שמאיימת על נבטיה, תפסתי אותה ברגע האחרון. והמסעיות? המסעות מזמן הורדתי, אני עכשיו שערה חדשה. אוקיי, תעבוד שם, אני מתקרב. אם צריך עזרה, אז נדבר. טוב, אני מתרחק כי הטנקים איימו עליי. יש שם טנקים וביטיארים. בסדר, אני מתקרב, תגיד לי, צריך עזרה. אוקיי, הוא נפל, יש עוד אחד? לא נראה לי, יש עוד טנק אחד וביטיאר. מעולה. אבל יש עוד שערה מזרחית אליי, להנבטי, תסתכל ב-F10, לדעתי מסעיות. נהיה ויפון 9. עשו לגובה איתי 3. איתי דרומית מיאמר פלוס 2 לויפון 9. אני רואה שאתה עובד מעל נבטי, לא לגבי צור סיידה, אני עובד לעבוד על הסיידה עכשיו רייפל. כן, הוא כי יש שערה שמאיימת על נבטיה, זה מה שאמרתי לך. בסדר, חשבתי על צור. אוקיי, תמשיך לעבוד. צור כבר שלנו מזמן, המסעיות הורדתי. זה משהו חדש. עכשיו, הורדתי פה שני טנק ו-BTR, עכשיו יריתי על עוד BTR. אם יהיה לך זמן, תגיד לי מה הדאטה לינק שלך. שנייה, קודם שנסיים פה יש עוד טנק. מה אמר חוץ מנוצדיק 9? נחיתה, נוצדיק 9 לפחות 4 מטוסים ומתקדם רייפל שולבת קיבל אני אקח את הקנים עדני אחרי שגובל את זה מה מצב הדלק? אני אעשר אלף רייפל על הטנק האחרון. טוב, פעם 700 צריך לזרוק את התיקים. אוקיי, חיסלתי את השיירה הזאת. מעולה, נבוא לעבוד על סיידה. לא יודע איך חמיק התחמק ממעטין, אני לא מבין את זה. אבל יש את השיירה הזאת מזרחית אליי שהיא גם כן מתקרבת. אוקיי, תעבוד עליה, אין שום בעיה, אני פה עובד בשקט על סיידה. אוקיי, אחר כך אני אעבור. שלילי, בסדר. אוקיי. בואו לנחיתה, אולי יהיה זמן לעשות את זה עוד פעם. מי בגובה 20? אמיר זה אתה או דני מקורם? בלבייטים מקורם. בוא תשאל את דדי מה... אני ראשון. זה בסדר, אולי נסביר שלי מספיק אנשים. גובה 20 זה אמיר, אני מאחורך לגובה 20. אוקיי, אז אני... אחרי שהמטרות יושמדו, אז יהיו עוד אדומים. שאלה, אתם רוצים להמשיך את המשימה כפי שהיא כרגע, או ש... אם יש לה זמן, תן לי דאטה לינק. שוב. עוד רגע קאט. תרשום לידך 28. רגע, אמרת לך עוד רגע, אני שנייה, אני בעיות. מתקיפה חיובי, עוד רגע נכנסים דוג נוסף לתקיפה. עוד רגע, אני אתפנץ, אסדר את המסוק ואני אדבר איתך דקה. יצא לנו מגעיל כזה. גם אלון, אף
תקיפה, אנחנו 20 מייל לתקיפה. מירי, סיטייה על ההפנמות. הייתי בטרום. מירי, תבדוק למטה. אני נכנס לתקיפה מיד על המצדיק, על הבוקר האחרון כאן. קשורה, אני מגיע מדרום, קשורה איתך, אתה יכול לראות נוסעים מנסקור. אלון, עוד רגע, אני צריך פה, אני קרוב מדי לשיירה. אחרי שאני אטפל בה, בסדר? אבל חימוש אתה... אין בעיה, אני כבר עובד, יש לי הכל מול העיניים, אני מתחיל לעבוד. קופי. בוא זה סופר מיור, איך מעייתים עכשיו? אתם תראו. טוב, תקריף נחיתה, אמיר. בלו 2 אחרי זה נחיתה 0-9. יש לנו SA2 בצפון, אבל סיידה אפשר עדיין לתקוף. רייפל. שנייה, תן לי לגמור את השעה, עוד שני כלים, ואני אתפנה. רייפל. נגעתי דרומית לנתיב. בוא דניאל, בוא נלך עליו. תיקחו אתכם גם את המשולבת. סליחה, זה ירוק. אוקיי, שלושת הבונקר מושמדו, אתם צריכים אותנו להעביר אוויר? שלילי, כרגע אין אדומים. כולם יתקדם לנו צדיק 9 לנחיתה. אתם לא רוצים לעשות שוב את המשימה? SA2 פעיל. חיובי פעיל. תעקפו אותו. עוברים בדיוק מעליו. אוי, מישהו טרס. מי שנוחת להתחמש ומוכנים להעביר אוויר. מה, התרחקת מי? כן, אני פיניתי כבר, פיניתי. מי התרחקת, מי? דניאל, אתה התרחקת? יש פה מיגים. יפי, תפלו בהם. על הקרקע, אני בחונך. רייפל. מי שבאוויר יש מיגים מעל ה... מעל הבסיס. לא, על הבסיס, ממש חונים. איזה בסיס? לביטול. איזה בסיס אלון? בטל, בטל ביטולים בחניות. ביטולים בחניות. צריך להיזהר עם הדיווח על מיגים. כן. הם לא מתחילים לנסוע, יובל, מהחניות. שלי, הם בחניות, אנחנו כבר נחתנו את יעקב. כנראה שחוסמים להם את הדרך. סף בפאנל. רייפל.
אמיר, מי זה פה בצד ימין, שולחן אחת, 123? אלון, מי זה אחת פה בצד ימין, 123? אין לי מושג, אני באוויר. אסף הולך לתקוף את המיגים של חונים. יש לי פצצה, איפה לזה, איפה הם נמצאים? חלק... אני מגיע לתקוף אותם, תגיד לי איפה הם נמצאים. חלק המז... בת החנייה. אני אחפש אותם, אני אבוא לגובה, אני מגיע, אני... שתי דקות, אני אתפס לגובה, אני אחפש אותם. תיכנס בתותח על המיג 29 על הקושי. בחלק המזרחי של הבסיס יותר צפונה מהמסלול. יש כזה עמודי תאורה לאדם. איפה אמרנו? בחלק המזרחי? כן. איפה שאנחנו חונים? מה זה הבסיס הזה? איפה אנחנו? נראה לי קוצר? מזרחי, צפוני, אין. טיפו, טיפו. טיפו. קוצר זה איפה שהיו המטרות. זה טיפו, טיפו. אני חושב שהם באימות על הקרקע. מי נמצא באוויר מעל טיפו? אני נמצא באוויר. 18, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 3. איפה נמצאים המטוסים בתקופה? זה... נמצאים ברחבת החנייה, אבל זה... זה ה... שבו... חנייה מעלה את זה? במחנה הגדולה בחלק מזרחי? כן, במחנה צפוני הם מסודרים לכיוון מזרח של הארץ. ככה ב-PTT קודם. נראה שיש עוד שני מיקרופון. סגרתי את ה-PTT באוזניות, את המיקרופון בטעות. איפה שתקפת יש עוד אחד. אה, קורה. יש אחד מיד... יש גזל בודד שנצטרך עוד להוריד פה שהוא מאיים על נבטיה ואחרי זה אני מיד אבוא אליך בסדר גם בסיידה אמיר, בקשר איתי אמיר כן האם תיגרת פצצה? אתה תיגרת פצצה על בונקר? בדרך כלל בונקרים? הטייס שנטש באחד נמצא מאחורי ה... כן? כן, ברגע שראיתי שתי דקות להשמדה, זרקתי אחד. אוקיי, אז למה... אז הם לא יוצאים לי כדי שתי דקות. בסיסה, סבלו. כן, כן, זה. ביספון. אלון שלח הם לינק לפרקים הראשונים של הסדרה. כן. זאת הסדרה. זאת הסדרה שאני אמרתי לך היום על... כן, כן. של... והיא לפי מה שקראתי מדהימה, רק לא מצאתי לינק, זה טוב שיש לכם. כן, בהחלט.
שמאלית, שמאלית השדה, מתחילת עם הרוח מארגן. שים לב שאני עדיין על המסלול. אני עם הרוח שמאלית, גובה שבע, לא נכנס. אני כבר באחרי הדלית ישני של המסלול, בצד שמאל. שהוא עכשיו נוחת. עוני בסיס למסלול של פסטיישן. ויף, אבל רק בוא נתחקר קודם ואז נעשה את זה. אוקיי. User disconnected from your channel. אפשר להעביר משימה כדי שנמשוך את זה לתחקר וזה? רגע, תן לי ללחוץ רגע. תגיד לי, M2, M1 זה מרכבה?